לפני הצביעה של החלל הקרמיקה. צבע ירוק, זעזע. גם פה. זה אמבטיה. מה? לא, דווקא אני שם. בטח, אני שם. צודק. לא, אני שם. הוא צודק, בטח. הנה, אני מצלם לך לפני. לפני ואחר כך אחרי, אתה תראה איזה יופי. בטח, בטח, אני מצלם לך עכשיו לפני, ואחר כך אתה תראה אחרי. אין מילים.